פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת דברים היא הפרשה שתמיד מקדימה את תשעה באב. בהרבה ממקהלות ישראל קוראים פסוק בפרשה בנגינה של איכה, כי הפסוק כאן מיד לאחר שני, איכה אשא לבדי תורכם מעשיכם וריבכם. ישנם בהרבה מקומות שקוראים את הפסוק הזה בנגינה של איכה, והמדרש במדרש איכה אומר המדרש שלושה התנבאו בלשון איכה. משה אמר איכה אשא לבדי תורכם מעשיכם וריבכם, ישעיהו הנביא אמר בהפטרה שנקרא בשבת, הפטרת פרשת חזון, איכה הייתה לזונה, וירמיה אמר, כך נקרא במגילת איכה, איכה ישבה בדד העיר רבת ים. אז המדרש קושר לנו גם את הפרשה, גם את ההפטרה וגם את מגילת איכה, שלושה דברים שמחוברים זה לזה. ספר דברים התייחד בדברי התוכחה שמשמיע משה לעם ישראל. אלה הדברים, אומר כאן רש"י, לפי שהם דברי תוכחות, ומנה כאן כל המקומות שהכעיסו לפני המקום בהם. לפיכך סתם את הדברים והזכירן ברמז מפני כבודם של ישראל. משה רבינו מדבר כאן אל עם ישראל, אבל הוא רומז להם, הוא לא אומר להם במפורש את החטאים, הדברים נאמרים ברמז. במדבר, אומר כאן רש"י, בשביל מה שהכעיסו במדבר, שאמרו מי ייתן מותנו במדבר. בערבה, בשביל שחטאו בבעל פאור בשיטים בערבות מואב. מול סוף, על מה שאמרו בים סוף, שאמרו המבלי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר. בין פרן ובין תופל, אומר רש"י, אין מקום כזה שנקרא תופל ולבן. פרן היה שילוח המרגלים, אבל לא מצאנו מקום שקוראים לו פרן, לא מצאנו מקום שקוראים לו תופל ולבן. אומר רש"י שתפלו על הלבן. מה זה תפלו על הלבן? הכוונה שדיברו כנגד המן, הם אמרו קצנו בלחם הקלוקל, והמן כתוב עליו בפסוק שהוא היה כזרע גד לבן. אז היות והוא היה לבן והם דיברו כנגד המן, לכן זה נקרא תופל ולבן. הם דיברו, תפלו דברים על המן שהוא לבן. חצרות זה מחלוקתו של קורח, ודי זהב הוכיחן על העגל. בשביל רוב זהב שהיה להם הם חטאו בעגל, כך אמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, גמרא במסכת ברכות דף ל"ב. אלה דברי רש"י. רש"י מבאר בין פרן ובין תופל, אומר רש"י בין פרן מקום שילוח המרגלים, ובין תופל ולבן במקום שבו תפלו על המן שהוא לבן. הכלי יקר כאן בפרשה עומד על המילים בין פרן ובין תופל. שואל הכלי יקר, באף אחד מהמקומות לא כתוב בין המדבר לערבה, או בין סוף לבין פרן, או בין חצרות לדי זהב. למה כתוב בין פרן ובין תופל? אומר הכלי יקר, פרן הוא מקום שילוח המרגלים, ותופל הוא כנגד העגל. בשונה ממה שרש"י אומר, שהכוונה לדי זהב ששם הוכיחן על העגל, אומר הכלי יקר, מה שכתוב תופל, הכוונה, תופל הוא מקום שבו עשו את חטא העגל. והשאלה היא, מה זה הלשון תופל, מה זה קשור לעניין של חטא העגל שבו נאמר תופל? ואנחנו תכף נראה בעזר השם מה מונח כאן, בין פרן ובין תופל, ולבן וחצרות על פדי זהב. כותב כאן הכלי יקר, שלכן נאמר פה בין פרן ובין תופל דווקא על זה. בין פרן הוא שיבה, בין פרן הכוונה לתשעה באב, שבו המרגלים חזרו מטור את הארץ, והדבר השני, בין תופל הכוונה לבין חטא העגל שקרה בשבעה עשר בתמוז. אז בין לבין, שעליו נאמר כל רודפיה השיגוה בין המצרים, בין חטא העגל ובין חטא המרגלים, קרא רבץ ודוחו לא יאכלו קום. כך לשון הכלי יקר במקום. ממשיך הכלי יקר ואומר יסוד, ומן היסוד הזה אנחנו נתחבר בעזרת השם לעניין תשעה באב.
אבל קודם כל בוא נראה את היסוד הנפלא שמציב לנו כאן הכלי יקר. כי בדרך הטבע הן הצלה מפני עקת אויב, כי אם באחד משני דרכים או בשניהם כאחד. הן מצד השגחת השם יתברך המציל לכל הדבקים בו, אף אם אינם עצומים בטבע. מכל מקום שהם מקיימים ואהבת את השם אלוקיך, הגורם הדבקות בהשם יתברך, אז הוא מציל לכל הדבקים בו. קודם כל בוא נבאר את מה שכותב כאן הכלי יקר. הכלי יקר אומר שהאפשרות של עם ישראל לנצח במלחמה, ישנם בסך הכל שני אפשרויות. עם ישראל הוא לא ידוע כעם של עוצמה, כעם של כוח, אין לו מושג של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. המייחד את עם ישראל הוא שני דברים. האחד, ביטחונו בבורא יתברך, זה שאנחנו בוטחים בבורא, זה מספק לו לאדם, זה מספק ליהודי את הכוח להילחם כנגד האויבים. והדבר השני הוא האחדות שישנה ביניהם. היסוד הזה של הדביקות אחד בשני והיסוד של הביטחון בבורא יתברך, זה יסוד הניצחון של עם ישראל במלחמות. היסוד הזה של דביקות בהשם יתברך למדנו גם במלחמת עמלק, בשעה שמשה ואהרון וחור עלו ראש הגבעה והרימו את ידיהם למעלה. שואלת המשנה במסכת ראש השנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? אלא לומר לך, כל זמן שישראל משעבדים את ליבם לאבים שבשמיים, אז הם היו מנצחים. אותו דבר תמצאו במדרש, מופיע בילקוט שמעוני בתהילים, או תש"ב, על מזמור חפי בתהילים, על הפסוק, אלוקי בך בטחתי. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל לנאמנים של מלך, שמצאו אחד משוטט ברחובות. מצאו אחד שמשוטט ברחובות, הוא נראה בשוטטות חשודה, מוצאים אותו עם כל מיני חפצים שלא נראים להם בדיוק לאחד שסתם עושה ג'וגינג באמצע הלילה. זה נראה להם משונה, אז הם תופסים אותו ורוצים להקות אותו. ברגע שהשוטרים מוציאים את המבוטות החוצה ורוצים להקות את אותו אדם חשוד, הוא אומר להם, תיזהרו, אני בן דוד של המלך. ואז הם לוקחים את המבוטות, מחזירים אותם בחזרה לתוך המקום שלהם, ואומרים, מה הם יכולים לדעת? רק חסר להם עכשיו איזה ועדת טירקל שתחקור למה הם עיקו את הזה. לא רוצים חקירות, אומרים נחכה לבוקר, נביא אותו בפני המלך. בבוקר מוציאים אותו מהכלא, מביאים אותו לפני המלך ואומרים לו, אדוני המלך, מצאנו אותו בעוון שוטטות חמורה, רק באנו להרביץ לו, הוא אמר שהוא בן דוד שלך. המלך מסתכל עליו, אומר, אתה בן דוד שלי? מאיפה אני מכיר אותך בכלל? כך שואל המדרש, לא מכיר אותך בכלל. אמר לו אותו בן אדם, אדוני המלך, נכון, אתה לא מכיר אותי, אבל אני אמרתי שאתה בן דוד שלי, כי זה היה הדרך היחידה להציל את עצמי ממכות. הם הלכו להכניס לי מכות, רציתי שלא ירביצו לי, אז אמרתי, אני בן דוד של המלך. אז הם מהר החזירו את המבוטות חזרה למקום. אומר דוד המלך, אלוקיי, בך בטחתי, לכן אל יעלצו אויבי לי. זה שאני בוטח בך, זה שאני סומך עליך, זה עצמו צריך לספק לי הגנה. אומר לנו הכלי יקר, ברגע שהאדם בוטח בבורא יתברך, עצם הביטחון בו מספק הגנה. זה כוח אחד. הכוח השני, אומר הכלי יקר, הן מצד שמקיימים מצוות ואהבת לרעך כמוך. אז איש את רעהו יעזורו, אף אם חוטאים הם ושר השם מעליהם. גם אם האנשים האלה חוטאים והקדוש ברוך הוא שר מעליהם, מכל מקום יש להם קצת תקווה בדרך הטבע, אם לא תתנגד להם המערכה. ברגע שהם מאוחדים או מלוכדים, האחדות וההתלכדות מגינה על עם ישראל. זה מדרש שמופיע בפרשת ניצבים, הוא לא מביא את זה כאן הכלי יקר, אבל המדרש מביא את זה בפרשת ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אומר המדרש, משל לסוג, יש קנים של סוף, שכל אחד ואחד, כל ילד יכול לקחת קנה כזה ולשבור אותו. מתי הוא יכול לשבור אותו? כשהוא קנה בודד, אומר המדרש. אבל ברגע שמכניסים הרבה קנים ביחד וקושרים אותם ביחד, הבריון הכי גדול לא יכול לשבור אותם. אותו דבר אומר המדרש, אתם ניצבים היום כולכם, כשאתם מאוחדים או מלוכדים, אין שום כוח בעולם שיכול לגעת בכם. אותו דבר מופיע במדרש, מופיע גם בשוחר טוב ותהילים, שבשעה שעם ישראל היו מלוכדים,
אז הקדוש ברוך הוא סיפק להם הגנה, כך כתוב בשוחר טוב בתהילים, היו יוצאים למלחמה ונוצחים, אומר המדרש. למה? בזכות זה שהם היו מאוחדים. אומר לנו הכלי יקר, לעם ישראל ישנם שני אמצעי הגנה, זה שהוא בוטח בבורא יתברך וזה שהוא מאוחד. ובשני זמנים אלו, הכוונה ל-17 בתמוז ו-9 באב, איבדו ישראל שניהם כאחד. ואם כן, אל מי ינוסו לעזרה? כי ב-17 בתמוז עשו את העגל, בו ביום נזורו אחור ופנו אל השם יתברך עורף ולא פנים. אמרו על העגל, אל אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים, אז הם הסירו את עצמם מביטחון בבורא יתברך. עד עכשיו הם תלו את עיניהם בבורא יתברך וניצחו, אבל ברגע שהם הולכים אל העגל ואומרים לעגל, אל אלוהיך ישראל, אז הם הסירו את עצמם מהמחשבה בבורא יתברך. דבר נוסף, בתשעה באב היה מעשה המרגלים, בו ביום נולדה בעם ישראל שנאת חינם, כמו שנאמר, ותאמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. פירש רש"י, מה דבליבך על רחמך, מה דבליבי עלך. כי הם הסברו, מאחר שכל אחד מהם שונא את חברו, כך מסתמה שונא אותם גם הקדוש ברוך הוא. כותב כאן הכלי יקר, ביום 17 בתמוז הם איבדו את הכוח של ביטחון בבורא יתברך, כי הם האמינו בעגל. ביום 9 באב בו נולדה שנאת חינם בישראל. יום ההולדה של שנאת חינם, שיש מושג כזה של שנאת חינם, בדרך כלל כל שנאה זה בכסף, שנאה בחינם, היווצרות של שנאת חינם, נולדה ביום 9 באב. כך מגלה לנו הכלי יקר, ובהמשך הוא אומר, זה מה שכתוב בפסוק, 11 יום מחורב, דרך הר סעיר עד קדש ברנע, זה אותם 11 ימים שבהם אנחנו מתאבלים על החורבן, החל מראש חודש ועד 9 באב, 10 בטבת ו-17 בתמוז, סך הכל 11 ימי אבלות, לזה רמז הפסוק 11 יום מחורב, דרך הר סעיר עד קדש ברנע. אלה דברי הכלי יקר בפרשה, ומן היסוד הזה אנחנו רוצים בעזרת השם טיפה להרחיב לפני שנגיע לנושא המרכזי. משה רבינו מוכיח אותם ברמז, הכל מופיע ברמזים, בערבה, במדבר, מול סוף, פרן, תופל, לבן, הכל רמזים. על שני נושאים משה רבינו נכנס בעם ישראל במלוא העוצמה, מוכיח אותם עם כל הכאב והצער. האחד הוא חטא המרגלים בפרשת השבוע שלנו, והשני הוא חטא העגל בפרשת עקב. על שני החטאים האלה משה מדבר במלוא העוצמה. בואו נראה פסוקים שמופיעים כאן. אומר משה לאחר שלישי, ותקרבון אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהם ויטב בעיניי הדבר ויקח מכם 12 אנשים איש אחד לשבת ויפנו ויעלו הארה ויבואו עד נחל אשכול וירגלו אותה ויקחו בידם מפרי הארץ ויורידו אלינו וישיבו אותנו דבר ויאמרו טובה הארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו. לא מופיע דבר כזה בפרשת שלח. כאן משה רבינו אומר דבר חדש, המרגלים אמרו שהארץ טובה. אלא מה? ולא אביתם לעלות, אתם האשמים, ותמרו את פי השם אלוקיכם, ותרגנו בעוליכם ותאמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. אנה אנחנו עולים, אחינו המסו את לבבינו למור, עם גדול ורע ממנו, ערים גדולות ובצורות בשמיים, וגם בני ענקים ראינו שם, ואומר עליכם, לא תארצון ולא תירון מהם. הדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם, דברים קשים מאוד שמשה רבינו מאשים אותם. עם ישראל באותו לילה נולדה בהם שנאת חינם, כותב הכלי יקר, באמצעות הפסוק הזה, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. והגמרא במסכת תענית בדף כ"ט, במסכת סנהדרין בפרק חלק, אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. כל זה קרה בליל 9 באב. אומר כאן רש"י, איך אתה יכול להגיד בשנאת השם אותנו? אומר רש"י, והוא הרי אוהב אתכם. הרי הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. ראית פעם אבא שלא אוהב את הבן שלו? יש לך אבא
אפילו אבא כמו דוד המלך, שהבן שלו אבשלום רודף אחריו להרוג אותו, אחרי שהוא מתבשר שאבשלום מת, אומרת הגמרא במסכת סוטה, הוא מבקש 7 פעמים מהקדוש ברוך הוא שיוציא אותו משבע מדורי גיהנום, ועוד פעם אחת שיביא אותו לגן עדן. אבשלום רודף אחרי אבא שלו להרוג אותו. כל דיני רוצח מבבא מחתרת, אומרים חז"ל, שבן מסוגל לרצוח אבא, אבא לא מסוגל לרצוח בן. אתם מסוגלים לומר משפט כזה, אבא שלנו שונא אותנו? איך יכול להיות דבר כזה? איך יוצא לכם מהפה משפט כזה? אומר כאן רש"י, והוא אוהב אתכם, אבל אתם שונאים אותו. וזה מה שהמשל של האדיוט אומר, מה דבליבך על רחמך, מה דבליבי עלך. זה משל אדיוט, אבל שלמה המלך אומר את זה במשלי. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אדם מסתכל על חברו, אתה יכול לראות את עצמך, אתה רואה ראי. אם אתה אוהב אותו, אז זה מקרין לך בחזרה אהבה. אם אתה שונא אותו, כמים הפנים לפנים, הפנים של השני זה המראה שלך. זה מה שאומרים, משל הדיוט, אומר רש"י, אבל זה הפסוק במשלי. אומר משה רבינו, איך אתם מסוגלים לומר בשנאת השם אותנו? זה לא בגלל שהקדוש ברוך הוא שונא אתכם. אתם שונאים אותו, אז אתם אומרים שהוא לא בסדר. מה הראיה שלהם שהקדוש ברוך הוא שונא אותם? כי הוציא אותנו ממצרים בגלל שהוא שונא אותנו. משל למלך שיש לו 2 ילדים ויש לו 2 שדות. אחת של שקיה, היא ניזונה באמצעות סכר, יש מים שכל הזמן יש שם מים, ואחת ניזונה בשל בעל, היא צריכה גשמים. לבן האוהב הוא נותן את האדמה שנקראת שקיה, לבן שהוא שונא אותו הוא נותן אדמה שנקראת בעל. אז במקום שייתן לנו את האדמה של מצרים, הוא נותן לנו את האדמה של ארץ ישראל, שכל הזמן מצפים לגשם. במצרים יש סכר, אתה לוקח את הסכר, מרים אותו והכל נשטף במים. נו, אז ממילא, מה אתה יכול לומר דבר כזה, שאותנו הוציא ממצרים, מקום שיש שם אדמה של שקיה, הוא מכניס אותנו לארץ ישראל, אדמה של בעל. בזה הם רואים את השנאה הגדולה. זאת השנאה שהקדוש ברוך הוא שונא את כנסת ישראל. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נושא, לפני שניגע בנושא המרכזי. ישבתי והתבוננתי על העניין הזה של בשנאת השם אותנו, ובואו ננסה טיפה להיכנס לחיים של האנשים במדבר. אנשים יוצאים ממצרים, בן פורת יוסף, כל אחד יוצא עם 90 חמורים לובים טעונים בביזת מצרים, לא פחות ולא יותר. חוצים את ים סוף, לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו, לכל אחד ואחד יש שביל בפני עצמו, כל אחד יכול ללכת עם השבט שלו בשביל נפרד. בחז"ל כתוב שכל המעדנים שישנם בעולם היה להם בתוך ים סוף. עוברים לעבר השני של הנהר, כל יהודי רואה את המצרים סובלים בתוך המים, כל אחד בדקדוק מה שמגיע לו. מי שמגיע לעונש כמו אבן, יורד כמו אבן, מי שמגיע לו כעופרת, יורד כעופרת, מי כמו קש, כמו קש, כל אחד. והים פולט את הגופות החוצה, כדי שיראו אותם מתים ולא יגידו, שמע, לא ראינו, אולי הם יבואו מן העבר השני. אומר הקדוש ברוך הוא לים, תפלוט אותם, אני אשלם לך בקישון שכר. יהיה לך מספיק גופות בקישון. תפלוט כדי שהיהודים לא יהיו עצבנים. אומר, אולי יבואו מאחורה, אולי יבואו ממשט 13 מהגג, מאיזשהו מקום. תראה אותם מתים, רואים אותם מתים. הים פולט כסף, זהב, אומרים חז"ל, מה שיצא לעם ישראל מים סוף פי כמה ופי כמה ממה שיצא להם במצרים. 90 חמורים לובים טעונים, אין יותר חמורים. עושים קומה שנייה, קומה שלישית, עושים עוד 2 יחידות דיור מעל החמור הזה, כדי להעמיס את השלל שהים פולט החוצה. לא מספיק להם. ויסה משה, צריך לגרור אותם בכוח, למה הים עוד מוציא סחורה, חבל. עכשיו הדולר בעלייה, חבל לא להעמיס עוד כמה עשרות אלפי דולר. מעמיסים? יש, ברוך השם, יוצאים לדרך. יש להם מזון ל-61 סעודות. נגמר, אה? מי? דגים. מה קרה לדגים?
אז הקדוש ברוך הוא נתן להם פיצוי. לא בסדר, אחר כך לא, מה לעשות? נתן להם בקישון כתוב. בסדר, אז מה לעשות? זה רק הקדוש ברוך הוא הרגיע את הדגים, הדגים לא עצבנים. אפשר להרגיע אותם. טוב, יוצאים ממצרים 61 יום, נגמרה החררה. הקדוש ברוך הוא מוריד להם מן, מחר יתחיל לרדת מן. מן כצפיחית בדבש, כל הטעמים בעולם שאתה רוצה נמצא במן, הכל! אתה רוצה טעם כזה, טעם כזה, בלי קולסטרול, דיאט, הכל בפנים, אין לך שום בעיה לאכול כמה שאתה רוצה, אומר לגולגולת, מתברך במאיך, ברוך השם. כל הטעמים שבעולם, כל אחד מקבל ליד הדלת, לא כל אחד, הצדיקים, אבל כמובן שרובם היו צדיקים. בערה של מרים, המתגלגל הבאר, כמה מים שאתה רוצה, איזה טעם שאתה רוצה, הכל יש בתוך המים האלה, ברוך השם. אם הקדוש ברוך הוא שונא אותך, מביא לך מן, לא יכול לתת לך לאכול קולרבי, תאכל קולרבי, תקבל קולרבי או דלורית, תאכל דלורית כל השעה 40 שנה, נותן לך לאכול מן, מן, לא קולרבי ולא סלרי, מן. אתה אוכל מן 40 שנה, כל טעם שאתה מדמיין יש לך, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא שונא אותנו, נותן לך בעירה של מרים, איזה טעם שאתה רוצה אתה יכול, לא, שונא אותנו. טוב, שואלים חז"ל, בני ישראל יצאו ממצרים, כל אחד לא יצא עם שש סטים של חליפות. למה? הם ידעו שעוד כמה שבועות הם מגיעים לארץ ישראל. שבעה שבועות מתן תורה, מיד אחרי מתן תורה נכנסים לארץ ישראל. אם לא חטא העגל, הם היו מגיעים כבר לארץ ישראל. אז אף אחד לא הוציא אותו כל כך הרבה חליפות. הלכו, לקחו שתי חליפות, כמה חליפות שמו בתוך, חבל על המקום, כי בינתיים אפשר להכניס את הביזה של מצרים. שואל המדרש, 40 שנה עם אותו בגד? אף אחד לא הוציא אמצעי תפירה עם אותו בגד, שואל המדרש. איך יכול להיות ילד בן 4 יצא ממצרים, הולך 40 שנה נהיה בן 44? איך יכול להיות אותו מכנסיים שהוא יצא ממצרים עד גיל 44? מה, הוא נשאר ג'וניור? מה קרה? אומר המדרש, מה אתה מתפלא? מה קרה? החילזון הזה, שואל המדרש פרשת כי תבוא, החילזון הזה כשהוא נולד יש לו בית קטן, לאט לאט הוא גודל, אז מה אתה מתפלא? גם המכנסיים גדלו, בוא לגדול איתנו בנק הפועלים, לאט לאט גודלים, אז מה אתה מתפלא? החילזון הבית גודל איתו, הצו הבית גודל איתו, אז מה אתה מתפלא? גם המכנסיים גדלו. רבותיי, הולכים 40 שנה במדבר, אין שום מדרגה לעלות. הולכים 40 שנה במדבר, לא צריך לשים 10 שקל במתחן, יש מזגן 40 שנה במדבר, אקלים של מדבר, אף אחד לא מזיע. הקדוש ברוך הוא נותן להם ענן שמקיף אותם, נותן להם טמפרטורה אחידה של 21 מעלות. המזגן עובד 40 שנה בלי שום תיקון, לא צריך אפילו לשטוף את המסננים. המזגן עובד, כביש ישר, חס וחלילה שלא יתאמצו, יהיה מדרגה, יכולים להתאמץ. מיישרים להם את הדרך, הולכים כמו בנתב"ג, אתה אפילו לא זז, אתה הולך לבד. לא מזיז את עצמך. 40 שנה זה המצב של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא שונא אותם. מיישר להם את הדרך, אוכל להם את הנחשים, שום נחש, שום עקרב, מוליך אותם במדבר. כך מתנהג מי ששונא אותם. שואל המדרש, 40 שנה לא החליפו בגדים? 40 שנה. הולכים 40 שנה במדבר, איך הבגדים שלהם נשארו? אומר המדרש, אותם בגדים שהלבישו, אותם בגדים נשארו 40 שנה. שואל המדרש, אבל לא צריכים לנקות את זה? אומר המדרש, היה בענן, שף בהם ומלבנן. אתה הולך לישון בלילה, מלביש נמנמת, המכונה פיג'מה. אתה מוריד את החליפה, תולה אותה על קולף, שם אותה מחוץ לאוהל, בבוקר אתה מקבל את זה עם פתק למטה, עם השם שלך, עם מספר טלפון. סגור לך התו של הילדים, הכל מסודר. ככה מתנהג מי ששונא אותך, לכן הוא מסדר לך ניקוי ג'רמה כל יום. על ידי הענן, כך מתנהג מישהו ששונא אותך. זה נקרא בשנאת השם אותנו, שואל המדרש, 40 שנה לא קיבלו קינים במדבר? המדרש שואל את זה, פרשת כי תבוא. 40 שנה לא קיבלו קינים? שואל המדרש, ייתכן שבני אדם שלאחר מותם לא אחזה בהם רימה? כתוב בפרקת רב לזר, שכל מי שעמד במעמד הר סיני לא ראה תולעת בימיו. לאחר מוות, גמורה באגודס רבא בבא חנה, אומר לו, ההוא תאי, תא ואח ולחמתי מדבר. הוא רואה אותם שוכבים כולם, צהובים, צוחקים, אחרי כמה מאות שנים עדיין בשלמותם. כך מתנהג מישהו ששונא אותך?
זה בשנאת השם אותנו? כך מתנהג מישהו ששונא אותך? אז איך אפשר להוציא מילה כזאת בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים? איך אתה יכול להוציא משפט כזה? שנאת חינם נולדה בלילה הזה. אומר הכלי יקר, זה נקרא שנאת חינם. כל ההטבה שאני מטיב לו, הוא אומר שאני עוד מרע לו. אני שונא אותו. למה אני שונא אותו? כי יכלתי להשאיר אותו במצרים, כי במצרים יש אדמה שקוראים לה שקיה. בארץ ישראל הם יצטרכו להתפלל, להגיד ריבונו של עולם, תוריד גשם. במצרים רק מרימים את הסכר, שוטף את המים וסוגרים. כאן נקרא, כאן מופת השנאה, בשנאת השם אותנו. 40 שנה במדבר זה שנאה, לזה תיקרא שנאת השם אותנו. אומר המדרש, פרשת כי תבוא, והולך אתכם במדבר 40 שנה, אמר רבי יהודה, בואו ראין ותנותו של הקדוש ברוך הוא. בנוהג שבעולם יש לו בן, הוא טוענו על כתפו. יש לו בן, הוא רוצה ללכת איתו. הוא שם אותו על הכתפיים, צועדים ביחד אבא והבן. אם מצייר אותו, בא הבן בינתיים דופק לאבא שלו על הראש. טק טק, אומר לו, מוישלה תפסיק. ומוישלה ממשיך לדפוק. מוישלה, אם לא תפסיק אני אוריד אותך. ומוישלה דופק, למה לא? זה עגול. זה ספור דמה לו, זה בדיוק נדפק לא טוב, למה שלא יעשה את זה? אין לו משהו אחר לעשות. מה עושה? אבא מוריד אותו. אומר המדרש, אבא אם מצערים אותו משליחו מעל כתפיו, אבל הקדוש ברוך הוא אין כן. 40 שנה במדבר מכיסים אותו והוא טוענן, שנאמר הוא במדבר אשר ראית, אשר נשאך השם אלוקיך, כאשר יישא איש את בנו. 40 שנה מכעיסים אותו, מרגיזים אותו, וממשיך לתת להם כל מה שהם צריכים. איך יכול להיות דבר כזה? את השאלה הזאת שואל רבנו יונה בשערי תשובה. רבנו יונה בשערי תשובה, בסוף השער השלישי, באות ריש למד א', כמדומני, שואל את השאלה הזאת. כן, ריש למד א'. עומד כאן רבנו יונה על דמות של אדם, שכל מי שהוא גבאי בית כנסת יכיר את זה בעל פה. לדמות הזאת קוראים נרגן, זה השם שלה, נרגן. היום תגידו ליהודי בחוץ, תגידו, תשאלו אותו מה זה נרגן, הוא לא יודע מה זה. אבל יש לזה היום שם אחר, בסלנג קוראים לזה קוטר. קוטר, זה השם שלו. קוטר, היום אתה אומר למישהו, סלח לי, מה זה נרגן? אז או שהוא יגיד לך אין עליי, הוא לא יודע מה זה, או שהוא יגיד לך בטר זה כינוי לאיזה פירמה של מזגן. נרגן מצלצל לו ככה. נרגן זה האדם שבשפה, בסלנג של היום קוראים לו קוטר. זה השם שלו. עליו אמר שלמה המלך במשלי, דברי נרגן כמתלהמים והמה ירדו חדרי בטן. פירוש, הנרגן הוא האיש אשר דרכו וחוקו להתלונן ולהתרעם וימצא תלונות על חברו תמיד, על מעשיו ועל דבריו. ואף על פי שחברו בתומו מתעלך עמו, ולא זד עליו בדבר, ידון כל דבר לחובה ולא לזכות, וכל שגגה ישים לזדון. זה נרגן. נרגן זה בן אדם שאתם יכולים לראות אותם בכל בית כנסת. שום דבר לא טוב להם. החזן התחיל, למה הוא חולם? החזן גמר, למה הוא עוד לא התחיל? כל דבר יש להם טענות. 18 הוא גומר ומיד דופק. יש 10, אין 10, הוא דופק. למה? הוא נרגן. המצב לא טוב לו, הוא בכל מצב. הגיע השעה 6 ומישהו עוד לא ניגש, טק טק טק. מה קרה אדוני? על הבוקר עצבים? מה קרה? התעוררת לפני רבע שעה. מה קרה? מה אתה כבר דופק? יש אנשים שזה דמות של נרגנים כל הזמן. כל הזמן יש להם תלונות. למה לא נקי? למה לא מלוכלך? למה זה עובד, למה זה לא עובד, למה נתת, למה לא נתת, למה שמת, למה לא שמת. כל מי שנושא תפקיד של גבאי בבית כנסת יכול להגיד לכם מיד, שמע, יש לי 5 קוטרים, תשמעו, אני לא יוצא מהם, לא יוצא מהם. בכל בית כנסת, בכל מקום, ועד בית, אותו דבר, מי שמחזיק קופה של ועד בית, אותו דבר. למה מלוכלך? אומר אדוני, הבאתי מנקה, אתה ביקשת להביא אותו, הבאתי אותו, זה לכלוך שאתה הבאת. אמרת לי, תיקח את המנקה הזה, הבאתי אותו, הנה זה ממנו. אז תגיד לו שזה לא נקי, אומר, למה שאני אגיד לו? אתה אמרת להביא אותו, תגיד לו, אתה אומר, אני לא בת בית. אתה תגיד לו. בסדר, אני אגיד לו.
אתה עושה ניקיון לא טוב, אתה עושה ככה מלוכלך, למה ככה? כל דבר. למה פתחת את הממטרה, למה סגרת את הממטרה, למה עשית? אין דבר, כל דבר שאתה עושה יש לו תלונות. זה מוצג שנרגן. ראיתי באחד התשובות שרב אחד נשאל שאלה. שאלה הלכתית. תשמעו איזה שאלה יפה. יש לו שכן שעושה כביסה כל לילה בעשר. ככה מנהג של השכן מלמעלה לעשות כביסה כל לילה בעשר. הערכתי שאם הוא עושה כביסה בעשר, זה בגלל סיבה אחת, בגלל שכנראה הוא מוריד את הבגדים מכל הילדים, ואז מכניסים את הכל למכונה, ב-12 זה גומר, ואז שמים את זה בחוץ, ועד הבוקר זה יבש. זה ככה אני הבנתי, למה הוא עושה בעשר? זה ההיגיון שלי, מ-10 עד 12 זה מסתובב, וב-12 הוא תולה, יופי. הבעיה שואל אותו אדם, שואל את הרב, כשהשכן תולה את הכביסה, יש לו כזה גלגליות, שמזיזים, וזה עושה לו... והוא כבר הלך לישון, וזה מפריע לו. אז אם זה מפריע לך, מה אתה שואל את הרב? תקנה ריסוס, יש כזה פה במנדל, ב-14 שקל, עם פייה ארוכה, תיתן לו, תשמע, יש לי במקרה, כך תתיד לך, כי זה עושה ותגמור עם זה. הוא הולך לשאול את הרב, כי אולי אם הוא יגיד לשכן שזה עושה לו, הוא ייבהל, הוא יחשוב שהוא פוגע בו, הוא לא רצה לפגוע בו, רצה לשאול את הרב קודם, אם מותר לו להעיר להוא שישים שם את הפליט הזה, את השמן. דבר נוסף הוא אומר, נגיד שעוד על הרעש הייתי מתגבר, כי הרעש הזה לוקח 10 דקות ונגמר. יש לו בעיה אחרת, שהבגדים מטפטפים לו על המגגון, וזה מטפטף לו כל הלילה, אז זה הוא לא יכול לשים פליט, אז זה הוא לא יכול לשים שמן, כי זה עושה לו טום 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 עד 4 נגמר, והוא לא נרדם. אז הוא שואל את הרב, מה לעשות? זה עושה לו טפטוף. ככה הוא שואל את הרב. והרב בתשובה עונה לו שם, בין התשובות, אומר לו, תגיד לי, ומה אתה עושה בחורף כשהקדוש ברוך הוא מוריד לך גשם? האם אתה אומר לו גם שיפסיק להוריד גשם? מה אתה עושה? אם בחורף אתה רגיל לטום טום טום, אז גם בקיץ תתרגל לזה. זה אותו טיפוף. למרות שלכאורה זה לא דומה, כי בחורף הוא סוגר החלונות, אז הוא לא שומע. בקיץ הוא כנראה יושן פתוח, אז הוא שומע כל רשרוש. טוב, בכל אופן, זה נרגן. מה שעושים לו זה נגדו. הוא מזיז את החוטים ב-12, כי הוא יודע שהוא ב-12 הולך לישון. אחרת אולי עושה את החוטים. זה תופעה שכותב עליהן רבנו יונה, זה נרגן. כותב רבנו יונה, ופעמים רבות הנרגן הוא כפוי טובה. גם יחשביה לרעה וישיב רעה תחת טובה, שנאמר משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. ופעמים יחשוב על חסדי השם יתברך, כי הם לנקם בשילם, כעניין שנאמר, ותרגנו באוהליכם ותאמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו. על כן יתרחק מדרך הנרגנים, כותב רבנו יונה, כי נתיבותיהם יקשו להם, כל דורך בה לא ידע שלום. כותב רבנו יונה, אל תתפלא, אנשים במדבר עושים להם טוב 40 שנה, מביאים להם מים, מביאים להם מן, מלבישים אותם בגדים, הכל בסדר. יש תופעה של אדם שמה שאתה עושה לו לא טוב לו. הכל נגדו, כל מה שאתה עושה נגדו, הוא שום דבר לא רואה בעין חיובית. לתופעה הזאת קוראים נרגן. זה דור המדבר של אנשים שאמרו בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בעזרת השם להיכנס עכשיו לעניין תשעה באב. כותב לנו הכלי יקר, דע לך, שבלילה הזה, ליל תשעה באב, נולד בעם ישראל היסוד של שנאת חינם. זו גמרא במסכת יומא בדף ט', אומרת הגמרא, מקדש ראשון מפני מה חרב? מפני ג' ימים שערו בו. שלושה דברים קרו בו, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אבל מקדש שני מפני מה חרב? שואלת הגמרא, מקדש שני שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים מפני מה חרב? מפני שהייתה בו שנאת חינם. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות חמורות. רבותיי, הגמרא הזאת היא מרב סניגרה. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה לבים שיש עליהם דין של יערג ובל יעבור. שנאת חינם זה לב בתורה, לא תשנא את אחיך בלבביך, לב בתורה.
לב בתורה שלא תשנא את אחיך בלבבך שקול כנגד עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, אחרי 70 שנה חזר בית המקדש. שנאת חינם כבר 1940 שנה המקדש בשם אמונו. יוצא ששנאת חינם הרבה יותר חמורה מאשר העניין של עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. וזה לב שלא תשנא את אחיך בלבבך, זה לב שלא לוקים עליו. כי הוא לב שאין בו מעשה. איך אנחנו מבינים דבר כזה, שלב כזה מביא חורבן הבית, ו-1940 שנה בשממונו עומד? והגמרא סותרת את עצמה לכאורה מיני ובי. מקדש שני שהיו עוסקים בו בתורה, ובמצוות, ובגמילות חסדים, מפני מה חרב? שנאת חינם. שנאת חינם, איך הולך עם גמילות חסדים? שמעתם אדם עושה חסד עם השני והוא שונא אותו? שונא אותו, אז הוא לא עושה איתו חסד. מה זה? היה בהם תורה, מצוות וגמילות חסדים ושנאת חינם. איך זה מסתדר ביחד? לכאורה זה דברים שסותרים אחד את השני, לא מסתדרים אחד עם השני. אומרת הגמרא, רבי יוחנן ורבי לזר דאמרי תרוויו, ראשונים שנתגלה אבונם נתגלה קיצם. החטא הזה של עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים היה גלוי לכולם. אז ממילא, אם זה היה גלוי לכולם, אז זה יסתיים מהר. אחרונים לא נתגלה אבונם, לא נתגלה קיצם. החטא של שנאת חינם הוא לא גלוי, אתה לא רואה. אתה רואה אותו מלווה לו כסף, אתה רואה אותו מלווה לו מוצצים, ומטרנה, וכלי עבודה. אתה אומר, איזה שנאת חינם? זה ממש אהבה, זה אידיליה. מבחוץ אתה לא רואה כלום. השנאת חינם היא פנימית. אתה לא רואה אותו קורא ומשתחווה לעבודה זרה. אתה רואה מבחוץ, אוהבים אחד את השני. זה שנאת חינם, זה פנימי. לא נתגלה אבונם, לא נתגלה קיצם. דבר שאתה לא רואה אותו בחוץ, אתה לא יודע לייחס את העבירה, אתה לא מתקן אותה. שאלו את רבי לזר, ראשונים גדולים או האחרונים גדולים? אמר להם, תנו עיניכם בבירה. תסתכלו על בית המקדש. בית המקדש הראשון נחרב ונבנה כעבור 70 שנה. אחרון, 1940 שנה שומם. נו, אז מה יותר חמור? כל מי שרוצה לבדוק מה הולך כאן, צריך טיפה להעמיק בנושא הזה, ואנחנו בעזרת השם נעשה את זה. נלך שלב אחרי שלב וננסה להבין מה נעשה בנושא שנאת חינם. בית המקדש הראשון נחרב על ידי מלכות בבל. זו המלכות שקיבלה אחיזה, נבוכדנצר הוא קיבל את האחיזה והחריב את בית המקדש, ושם תקנו את העבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. הבית השני נחרב על ידי מלכות אדום. מלכות אדום היא זאת שהחריבה את בית המקדש השני. שם קיבלה אחיזה מלכות אדום, רומא קיבלה בזה אחיזה. רומא שייכת למלכות אדום. חז"ל במדרש רבה בשמות רבה למדה אומרים חז"ל, בבל החריבה את בית המקדש אבל לא קעקעה את היסודות. אדום עקרו גם את היסודות, שנאמר ערו ערו עד היסוד בה. בית המקדש הראשון נחרב, לא נעקרו יסודות מתוכו. בית המקדש השני על ידי אדום נעקרו היסודות שהיו היסודות של המקדש. כדי להבין מה הולך כאן, אנחנו ברשותכם צריכים להבין דברים שכתובים בפרשת השבוע בנושא אחר לגמרי, שהדברים באמת מופלאים ביותר. בפרק ב' בפרשה שלנו אוסר הקדוש ברוך הוא על משה רבינו לקחת את הר סעיר ירושה ולהילחם עם עשיו בכל דרך שהיא. ונפן ונישא המדבר הדרך ים סוף כאשר דיבר השם אליי, ונסב את הר סעיר ימים רבים. ויאמר השם אליי לאמור, רב לכם סוב את ההר הזה, פנו לכם צפונה, אל תעמדו פה. ואת העם צב לאמור, אתם עוברים בגבול אחיכם בני עשיו היושבים בשעיר, ויראו מכם ונשמרתם מאוד, אל תתגרו בם, כי לא אתן לכם מארצם עד מדרך כף רגל, כי ירושה לעשיו נתתי את הר שעיר. רבותיי, הר שעיר זו מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לעשיו. אסור לכם לגעת בו. כותב כאן בעל הטורים במקום, על המילה סוב את ההר הזה, על האות סמך יש תגים. בדרך כלל יש תגים על שעטנז גץ ובדק חיה, כאן האות הסמך היא חריגה,
יש הרבה אותיות כאלה שאנחנו אין לנו אותם, שלא מתייגים אותם היום, אבל כותב בעל הטור עם האות סמך מתויגת. למה? לפי שכיבד עשיו את אביו. עשיו כיבד את אבא שלו, שהיה בן 60 בלדת אותם, שנאמר היה בן סמך, אז לכן יש תגים על הסמך. ולכך עתיד עשיו להחריב את הבית שהוא 60 אמה. אתה מבין למה עשיו החריב את הבית? כי הוא כיבד את אבא שלו, שהיה בן 60 שהוא ילד אותו, ויוד ובית המקדש היה בגובה של 60 אמה, אז לכן הוא קיבל כוח להחריב את בית המקדש. עכשיו אתה מבין למה יש לו כוח? היות והוא כיבד את אבא שלו, אז יש לו כוח להחריב את בית המקדש. שמעת פעם דבר כזה? הולך עשיו, ויש לו כוח להחריב את בית המקדש. למה? כי הוא כיבד את אבא שלו. איזה מין היגיון זה? בילקוט שמעוני, סוף פרשת תולדות, בזכר שלוש דמעות שהוריד עשיו לפני אביו. עשיו נשא את קולו ויף, כתוב בחדל שהוא הוריד שלוש דמעות. נתנו לו את הר סעיר שאין גשמי ברכה פוסקים ממנו לעולם. כתוב בחזל ותשכמו בדמעות שליש. אומרים חזל אל תקריא דמעות שליש אלא דמעות שלוש. עשיו הוריד שלוש דמעות, אחת מימין, אחת משמאל, ואחת נשארה תקועה בפנים. דמעה אחת תקועה, והיות והדמעה הזאת תקועה בפנים, היא תישאר תקועה שמה עד שלא יכלו אותם דמעות שעשיו בכה, אנחנו יאכיל אותנו עשיו הרבה דמעות. שנאמר כך כתוב בפסוק, בפסוק כתוב, חלתם לחם דמעה ותשכמו, הוא יאכיל אותנו דמעות כמו לחם. ועד שלא ייגמרו הדמעות האלה שעשיו הוריד, הוא יאכיל אותנו הרבה דמעות. אומר המדרש, שוחר טוב בתהילים, שלוש דמעות הוריד עשיו הרשע מעיניו. אחד מעינו הימינית, אחד מעינו השמאלית, והשלישית קשורה בעינו, שנאמר ותשכמו בדמעות שליש, שלוש אינו אומר אל השליש. מדרש רבה בפרשת השבוע שלנו, פרשה א' אות י' ז', רב לכם סוב את ההר הזה. אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שבאו הסונים להחריב את ירושלים, היו שם 60 ריבו של מזקים. עמדו שם 60 ריבו, 600 אלף מלאכי חבלה, כדי לפגוע באותם אנשים שרוצים להחריב את בית המקדש. והיו עומדים על פתחו של היכל כדי לפגוע בהם. כיוון שראו ששכינה רואה ושותקת, הם ראו שהשכינה לא עושה שום דבר לאותם אלה שבאים להחריב את הבית, הכוונה לרומא, שנאמר השיב אחור ימינו מפני אויב, אף הם נתנו לו מקום. אמרו אם הקדוש ברוך הוא יושב בצד, שיכנסו. אמר רב יהודה בר סימון, עד עכשיו מתבקש לו בשכר כיבוד אבותיו. עד עדיין לא שילמו לעשיו את הכיבוד אב שהוא עשה ליצחק אבינו. יוצא שמה שכותב הבעל הטורים מדילי, רמוס כאן, אומר לנו בעל הטורים, תגין על הסמך, היות ועשיו כיבד את אבא שלו, אז לכן הוא קיבל אחיזה בבית המקדש. רבותיי, בואו ננסה להבין מה מונח כאן. בבל קיבלה אפשרות להחריב את הבית, אבל לא לקעקע את היסודות. עשיו קיבל רשות לא רק להחריב, לעקור את היסודות. ערו ערו עד היסוד. למה? בגלל כיבוד אב. הכיבוד אב של עשיו נותן לו אחיזה בבית המקדש, הייתכן להבין את הדבר הזה. כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה ברשותכם להיכנס לנושא נוסף, והנושא הזה מופיע ברב דסלר בשני מקומות, בחלק ג' במכתב מאליהו עמוד 214 ובחלק ב' עמוד 51. אלה שני המקומות שהרב דסלר מדבר בנושא, רק נקדים לו קודם הקדמה. הרב דסלר לא כותב את זה, אבל כדי להבין אותו אני רוצה להקדים הקדמה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא נתן לעולם ציון טוב מאוד. הוא ראה את כל מה שהוא עשה, והנה טוב מאוד. ממה הוא היה כל כך מרוצה? חדש בחזל הרבה דברים שהוא היה מאוד מרוצה מהם. בין הדברים שיש שם זה מלאך המוות, יום המיטה, יצר הרע, הרבה דברים שהוא היה מרוצה ונתן איזה ציון טוב מאוד. בין הדברים שקיבלו ציון טוב מאוד, זה מידה שנקראת מידת מקם. מידת מקם זו מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה, כתוב במדרש, שהקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם,
הוא מעניש אותו בדבר כדי שתוכל לדעת במה החטא שלך. אם בן אדם חטא בדבר אחד, הוא לא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, הוא מחפש, אומר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? באותו רגע שהוא יודע במה הוא חטא, אז הוא, במה הוא מקבל את העונש, אז הוא יודע במה הוא חטא. אם חס וחלילה הוא מפסיד את הכסף שלו. אם הוא מפסיד את הכסף, אז הוא יודע שיש לו בעיה בממון. שם הוא יודע למה הקדוש ברוך הוא הניש אותך בכסף, אז או שאתה לא נותן מספיק מעשר כספים, או שגרמת למישהו נזק בממון ולא שילמת, לכן הנזק הוא בממון. לפי המקום שבו אתה מקבל את העונש, בו אתה יודע במה אתה לקוי. יש על זה גמרא במסכת ברכות בדפי עמוד ב', נספר את הגמרא שרב הונה החמיצו לו 400 חביות של יין, והוא פשפש ולא מצא, בדק את עצמו, לא מצא, מה יש בעיה? באו חכמים, באו לבקר אותו, שאמרו לו, שמענו שהחמיצו לך 400 חביות של יין. אמר להם, כן, בדקתי ולא מצאתי. אמרו לו חכמים, ומחשיד קדוש ברוך הוא דאבי דינה בלודינה, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא סתם עשה את זה? אומר להם רב הונה, נראה לי שאתם יודעים עליי משהו, לא סתם באתם פה להגיד, תגידו מה אתם יודעים. אמרו לו, שמענו שאתה לא נותן שביש של האריסטי, יש זמורות שצריך לתת אותם לאריס ואתה לא נותן אותם. אמר להם רב הונה, אני אתן לאריס הזה שבישה, אני אתן לו זמורות. אתם יודעים איזה גנב זה הבאריס הזה? הוא לא הולך 400 בלי נטילת ידיים, מכל מקום הוא סוחף פה דברים. אני עוד אתן לו זמורות? גנב הוא! אמרו לו החכמים, רב הונה, אתה צריך לתת על פי דין, צריך לתת זמורות? מה שהוא לוקח ממך תתבע אותו לדין. מה שאתה צריך לתת לו, תיתן לו. יש הרבה אנשים מוצאים לעצמם מתרים, הם מדברים על חשבון הבעל הבית, בעבודה, שאלתם רשות את הבעל הבית, מותר לכם לדבר, לבזבז לו כסף, לדבר בטלפון שלו, לשרוף 10 דקות מהעבודה, על חשבון העבודה לדבר עם מישהו. אומר, אני צריך רשות מהבעל הבית, הגנב הזה, את שום תוספת יוקר של הראשון לשישי 76 עוד לא שילם לנו. אני צריך לבקש ממנו רשות הגנב הזה, הסכם ההסתדרות מיולי 2004 הוא לא שילם. מצווה לגנוב אותו. זה לא נכון. מה שאתה צריך לתבוע מנות, באותו דין תורה. מצד שני, זה צריך לבקש ממנו רשות. מה שאתה צריך לתת את הזמורות, תן את הזמורות, זה לא נוגע אחד לשני. אמר להם, קביל נעליי, אני מקבל עצמי לתת לו את הזמורות. אומרת הגמרא, או שהחומץ האמיר מחירו ונהיה למחיר יין, או שהיין תיקן את עצמו. מה כתוב כאן? רב הונה לא בדק את עצמו. מה הם אמרו לו? מחשית קדוש ברוך הוא דוד אלה בלודינה, מה התחדש עכשיו לרב הונה שהוא לא ידע קודם? אומר הבן יהוידע בביאור, כך אני חושב שהבן יהוידע אומר את זה. אומר הבן יהוידע, אמרו לו, תסתכל, מחושד קדוש ברוך הוא דוד דינה בלודינה, אם היית מוכר את 400 חביות, והיית מקבל מכה בכסף, סימן שהבעיה שלך היא בכסף. אם יש בעיה שהחמיצו היין, תבדוק מאיפה יוצא היין. מאיפה יוצא היין? מהזמורות. אז הבעיה היא בזמורות. כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הדין בכל דבר, להביא את העונש בדקדוק. עד כאן הדברים שכתובים בגמרא כהקדמה לדברי הרב דסלר. כותב הרב דסלר, ישנה גמרא במסכת יומא בדף פ"ו עמוד ב'. אומרת הגמרא, איך ידע מבעל תשובה? איך יודעים בן אדם חדר בתשובה? הוא עומד ביום כיפור, הוא מבטיח כזו ברוך ריבונו של עולם, מבטיח לך! אין יותר את העבירות, אין יותר, אני מבטיח לך. איך אתה יודע אם באמת מבטיח או לא? יש שוב מאוד בדוק, מאוד פשוט. אם הוא מתנסה באותו ניסיון ועומד בו, תדע שהוא בעל תשובה. הוא מבטיח שהוא לא ידבר לשון הרע. ופתאום הוא רואה קבוצה שמדברים לשון הרע, הוא עובר לצד השני, אומר לו, דוד בוא, אומר, אין לי זמן. והולך, אז תדע שהוא תיקן את עצמו. אם הוא בא לאותו ניסיון ועומד בו, אז הוא יודע שהוא תיקן את עצמו. אומר הרב דסלר, כשהקדוש ברוך הוא רואה אומה, את עם ישראל נגוע בדבר מסוים שהוא לא מתקן את עצמו, הוא שולח אותם לגלות אצל אומה מסוימת, ששם הם יתקנו את עצמם. לאיזה אומה? לאומה שנגועה באותו דבר שעם ישראל נגוע בו. ואז אם הם יהיו שם, והם לא ידבקו במעשים שלהם, שם הם יתקנו את עצמם. אז אם אתה רואה שבבית ראשון שלחו אותם לבבל, ובבית שני שלחו אותם לאדום, תבדוק כל אחד למי שייך. לכל אומה יש את המאפיין שלה. איפה אנחנו לומדים את זה? חז"ל אומרים את זה ביאלקוס שימויני בפרשס וזוי סברוכו. וזאת הברכה, כתוב שם בפסוק, השם מסיני בא וזרח מסעיר למו. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא הסתובב אצל כל אומות העולם. שאל אותם, רוצים לקבל את התורה?
הלך ראשונה לאדום, שאתם רוצים, אקטי, אמרו לא תרצח, לא אקטואלי. אנחנו כולנו על חרבך תחיה. הלך להמון אומה, שאל מה כתיב, אמר לא תינף, אמר לא יכול להיות. כולנו ערווה, זה המהות שלנו. הלך לישמעאל, שאל רוצים את התורה, מה כתיב, אמר להם אסור לגנוב, אמר לא יכולים לחיות, אנחנו ישמעאל גנבים. יוצא שכל אומה יש לה מאפיין משלה. המאפיין הוא של האומה. אז אם ירדנו לגלות ראשונה לבבל, פירוש הדבר שלבבל יש תכונה מסוימת שאמורה לתקן אותנו את בית ראשון. אם ירדנו בבית שני לאדום, ירדנו לרומא, פירוש הדבר שאדום זה מקום התיקון שלנו. איך זה מסתדר? בוא נראה יסוד נפלא. בית ראשון היה להם עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. הסמל של עבודה זרה, כמו שדיברנו בשבוע שעבר כמדומני, כתוב שרב אשי, דיברנו בשבוע שעבר הזה, אני לא זוכר, רב אשי בא אליו מנשה בחלום ואומר לו, תגיד לי, שואל אותו רב אשי, איך יכול להיות שאתם עובדים עבודה זרה? אמר לו, תאמין לי שאם אתה היית בדור שלנו היית מרים את הגלימה ורץ אחרי עבודה זרה. ראיתי השבוע ביאור מאוד יפה על הגמרא הזאת. מה זה מרים את הגלימה? אומרים המפרשים, אמר לו מנשה, אנחנו הזמנו גלימות ארוכות. למה הם צריכים להזמין גלימות ארוכות? אנחנו כדי ללכת ולהתעכל כל רגע בזה שאנחנו הולכים גלימה ארוכה, כדי שלא נרוץ לעבוד עבודה זרה. כי לא רצינו לעבוד. גררו אותנו, היצרורה של עבודה זרה גרר אותנו לזה. אתה היית מזמין חליפה קצרה כדי שתוכל לרוץ, שלא יפריע לך הגלימה. אין לך מושג מה זה עבודה זרה. עם ישראל בבית ראשון היה נגוע בעבודה זרה. שולחים אותם לבבל, שהוא היסוד של עבודה זרה. הוא מקים את המגדל של מרד כלפי הקדוש ברוך הוא. מגדל בבל. הוא מקים את הפסל במגדל דורה, בבקעת דורה. הוא מייסד היסוד של עבודה זרה. כשעם ישראל נגוע בעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, שולחים אותם למי? שולחים אותם לבבל, היסוד של עבודה זרה. בית שני היה בו שנאת חינם. אם היה בו שנאת חינם, שולחים אותו לאיסוב. מה יש לו לחפש אצל איסוב? שולחים אותו לאדום. מה יש לחפש באדום? באדום יש דבר אחד. אדום הוא יסוד של חרב, של הלחר בחותיכיה. אדום הוא יסוד של שונא. שונא זה איסוב, כך כותב רבינו בחיה בפרשס כי טובו היא. על אויביך ועל שונאיך, אויביך זה ישמעאל, שונאיך זה עשיו. הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. אומר הקדוש ברוך הוא, ואת עשיו שנאתי. עשיו המושג שלו הוא שנא. ברגע שיש לעם ישראל שנאת חינם, אם הם שונאים אחד את השני, לאיפה הם הולכים לגלות? אצל מישהו שהוא שונא. מי שונא? ישמעאל, הוא שונא. הגלות מאפיינת את המקום. עשיו הוא השונא. הגלות היא המאפיינת את המקום, שתדע ממה אתה סובל. אם עשיו נקרא את עשיו שנאתי, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. כשיש שנאת חינם, הולכים למי שהלכה בידוע שהוא שונא את יעקב. במקום שאתה שונא את יעקב אחיך, תלך למישהו ששונא אותך. זה היסוד של מידה כנגד מידה, לכן הלכו לאדום. כך מבאר הרב דסלר יסוד נפלא. על פי זה נוכל בעזרת השם להבין יסוד נפלא. בוא נתקדם טיפה. חז"ל אומרים, בית ראשון התגלה קיצם, ידעו את החטא. החטא היה גלוי לכל, עבודה זרה, השתחוו, הקימו פסלים, הכל היה ידוע, את כל ירושלים מילה מנשה דם מפה לפה, הכל היה גלוי. נתגלה קיצם, כולם ראו את זה, הכל היה חיצוני. ראו מבחוץ הכל, נתגלה קיצם, ברגע זה נתגלה אבונם, נתגלה קיצם. בית שני לא נתגלה אבונם. כולם יושבים ולומדים, ומקיימים מצוות, עושים מילות חסדים, לא מוצאים את העבירה. נכנסים בתי הכנסת, מלאים עד אפס מקום. גמחים, כל בית גמח, מוצצים, מטרנה, אריסות, גמח, מה שאתם רוצים. חנות דגים חסדי דוד, חנות נעליים חסדי משה, הכל מלא חסדים, ברוך השם, אין פינה בלי חסד.
כל אולם זה חסד, כל חנות זה חסד, הכל חסד ברוך השם. איפה שהסתכלת, הכל זה חסדים. קניון חסדי דוד, הכל חסדים ברוך השם. יופי. ברוך השם, אתה מסתכל מבחוץ, הכל חסד. חיצונית, הכל בסדר. איפה הריקבון? בפנים. שנאת חינם. ברגע שהריקבון הוא פנימי, שולח הקדוש ברוך הוא את עשיו. עשיו הוא היסוד של השונא. אבותיי, נוכל עכשיו בעזרת השם להתקדם עוד שלב אחד. ישנה גמרא במסכת יומא, אומרת הגמרא, אומר רבי יוחנן, טובת ציפורנם של ראשונים מקריסם של אחרונים. כך לשון המרא, יותר טוב הציפורן של הראשונים, הכוונה של אנשי בית ראשון, מאשר הקרס של האחרונים, מקריסו של האחרונים. גמרא יומא דף ט עמוד ב', יפה ציפורנם של ראשונים מקריסם של האחרונים. מה כתוב פה? מה זה קרס ומה זה ציפורניים? רבותיי, בואו נלך עוד שלב אחד, בעזרת השם נוכל להגיע לתשעה באב. דיברנו על כך כבר כמה וכמה שיעורים, לא נחזור על זה בגלל שבאמת חבל על הזמן, כל אחד יכול לפתוח. דיברנו על זה פרשת בראשית לפני כמה שנים, בפרשת לפני חנוכה דיברנו על זה. הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם בנה מערכת שנקראת ארבעת הגלויות. עוד לפני שנברא יצור אחד בבריאה, ביום הראשון לבריאה, הקדוש ברוך הוא כבר הכין את ארבעת הגלויות. כתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. תוהו זו מלכות בבל, ובוהו זו מלכות מדי, וחושך זו מלכות יוון, ואחרי זה, אחרי החושך הזה, מגיע הדבר האחרון. על פני תהום, זה מלכות אדום. אחרי מלכות אדום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח. הווה אומר, אנחנו צריכים לעבור על פי סדר. אם זה לא, אם זה באחישנה, זה הולך יותר מהר. על פי הסדר שהקדוש ברוך הוא ברא, קודם כל בבל, מדי, פרס, ואחרי זה יוון, ואחרי זה הגענו למלכות אדום. המלכות אדום היא האחרונה. אחרי מלכות אדום, רוח אלוקים מרחפת. זה מופיע שם, זה מופיע בארבע נערות שיוצאים מעדן, זה מופיע בברית בין הבתרים, כך נעגלה משולשת עין משולש, הוא רוזה במעבינה אימה חשיכה הגדולה נופלת עליו ארבע הגלויות, סנה כלך תליחה וקשתך ארבע הגלויות, לקחת מתרומות למשכן זהב החסף ונחושת ארבע גלויות, בכל התורה כולה איפה שלא תסתכלו, בארבע סוגים של צרת ארבע גלויות, תסתכלו חלום של דניאל, חלום של נבוכדנצר, הכל מסודר לפי ארבע גלויות. כל זה דיברנו בעבר, לא חוזרים על זה, יש פה אנשים שיזכירו לי שהזכרתי את זה, לכן אני מזכיר, הזכרנו את זה, דיברנו את זה פרשת בראשית, פעם שיעור שלם, פעם לפני חנוכה דיברנו מה זה חושך, חושך זו יוון, נמר זה יוון, עזות זה יוון, לא צריך להאריך. אנחנו רוצים לדבר על מקום אחד בתורה, שחזל ממשילים את ארבעת הגלויות לארבעה בעלי חיים. פסוק בפרשת שמיני. התורה מספרת לנו שבעלי החיים התאורים יש להם שני סימני טהרה, הם מעלי גרה ומפריסי פרסה. הבהמות התמהות הם לא מעלי גרה ולא מפריסי פרסה. חריגים הם ארבע בעלי חיים, שיש להם סימן טהרה אחד, אבל הם אסורים באכילה. הגמל, השפן, הארנבת והחזיר. הגמל, השפן, הארנבת כתובים בפסוק אחד. החזיר מקבל אקסטרה, הוא נושא ה-VIP, פסוק נפרד, הוא לבד. למה הוא לבד? למה שלושה אלה בפסוק אחד, גמל, שפן וארנבת, והחזיר בנפרד? אומרים חז"ל, פשוט מאוד. כי הגמל, השפן והארנבת, יש להם סימן טהרה פנימי ולא חיצוני. הם מעלי גרה, אבל לא מפריסי פרסה. אז הם יחידה בפני עצמה. סימן הטהרה שלהם הוא זה, שהם מעלי גרה, אבל לא מפריסי פרסה. החזיר לעומתו בדיוק להפך. אין לו סימן טהרה בפנימי, כי הוא לא מעלה גרה, אבל הוא מפריס פרסה. החזיר, אומרים חז"ל, פושט את לפיו, אומר, ראו כי אני טהור. הוא מוציא את הרגליים, אומר, הנה, אני כשר. לכן החזיר באופן נפרד, זה תירוץ אחד. תירוץ שני, אומר המדרש, מדרש בפרשת שמיני, אומר המדרש, החזיר נקרא חזיר,
כי הוא עתיד להחזיר את כתר המלוכה למלך המשיח. לכן קוראים לו חזיר ולא היפופוטם. כי האדם הראשון נתן שמות לכל אחד מבעלי החיים, וכל שם מאפיין אומה. החזיר הוא כנגד אדום, הגמל הוא כנגד בבל, השפן הוא כנגד מדי, והארנבת כנגד יוון, וזה דיברנו על, כי אשתו של תלמי המלך קראו לה ארנבת, ועל זה דיברנו לפני חנוכה. אם ככה יוצא שהחזיר הוא כנגד אדום, והיות ואדום זה המלכות האחרונה, אמרנו אחרי תהום מגיע רוח אלוקים מרחפת, אחרי מלכות אדום מגיע משיח, אז אחרי גמל, שפן וארנבת מגיע אדום, ואחריה זה חזיר, הוא עתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח. טוב, לאחר ההקדמה הזאת נוכל עכשיו בעזרת השם להבין. אומרת הגמרא, טובת ציפורנם של ראשונים מקריסם של אחרונים. אם תתבונן טוב במלכויות שירדת לגלות, תבין בדיוק על מה ירדת לגלות. יש כאן חטא אחד שנקרא קרס, ויש כאן חטא אחד שנקרא ציפורן. בואו ננסה להבין מה זה קרס, זה אתם לא יודעים, אני יודע, ומה זה נקרא ציפורן. בואו ננסה להיכנס לעומק העניין שלב אחרי שלב. החזיר מוציא את לפיו החוצה ואומר, תראו שאני טהור. החזיר חיצונית הוא טהור, פנימי הוא טמא. הגמל, השפן והארנבת, פנימית הוא טהור, חיצונית הוא טמא. נוכל בעזרת השם עכשיו להבין למה הכוונה. ישנו מדרש שמופיע בירושלמי במסכת נדרים פרק ג' הלכה ח'. עתיד עשיו להתעטף בתלית ולישב עם צדיקים לגן עדן לעתיד לבוא. לא פחות לא יותר, עשיו הזה קונה טלית ומתעטף איתה בטלית ועולה לגן עדן ויושב ליד הצדיקים, והקדוש ברוך הוא גוררו משם. מי תאמה, אם תקביע כנשר ואם בין כוכבים סמכינך, משם הורידך נאום השם. הקדוש ברוך הוא גורר אותו והוא יורד. איך הוא נכנס בכלל? אני לא יודע איך הוא יודע את הקוד כניסה לגן עדן, לא מצליח להבין. נכנס לגן עדן, יושב עם הצדיקים והעוטף בטלית, הקדוש ברוך הוא מוריד לו את הטלית, אומר, בוא, אתה לא פה בכלל, לך מפה. זורק אותו מפה. טוב. כשחזל רוצים לתת פסוק שמאפיין את עשיו, אומרים חזל פסוק שמופיע בספר משלי בפרק חבר. כסף סיגים מצופה על חרס, שפתיים דולקות ולב רע. פסוק זה אומר המדרש ילקוט שמעוני מלכים עוד קוף צדיק ת', פסוק זה מדבר מעשיו. כסף סיגים, אתה רואה כלי מבחוץ, אתה אומר, תשמע, זה נראה אורגינל הצורפים. משהו, איזה יופי, איזה יופי של כלי. אתה מסתכל בפנים, אתה רואה כולו בפנים חרס. זה רק כיסוי, בפנים יש ריקבון. שפתיים דולקות, במפורט יוסף מדבר יפה, דיבורים יפים, בפנים לב רע, זה עשיו. אומר המדרש, מדרש תנחומה, אומר המדרש, בוא תראה את העשיו הזה שלנו. העשיו הזה מגיע בערב, אומר, אבא, מה שלומך אבא? איך אתה מרגיש? איך מאסרים את המלח? הוא אומר, העשיו, מאיפה הבאת את השאלה הזאת? אומר, היום היה בבית מדרש, כל השיעור היה, מהבוקר עד הלילה דיברו על מייסרס. מייסרס! עשיו ידע שאבא שלו מאוד רגיש למעשרות. כתוב שיצחק אבינו הפריש 100 שערים. הוא היה רגיש למעשרות, הוא היה יסוד המעשרות זה של יצחק אבינו. כל דבר שקשור למעשרות עורר בו רגשות. אבא, איך מעשרים את התבן? הוא אומר, הבן שלי כזה מחמיר, תבן, תבן הוא הולך לעשר מאכל בהמה. משהו, הבן שלי מחמיר. איפה הבאת את השאלות האלה, עשיו קטן שלי? היה בבית כנסת כל היום, היה רבנים, דרשו בישיבה של שם ועבר. חזל קוראים לזה שפתיים דולקות ולב רע, ריקבון, הצגה, זה קוראים לזה עשיו. הוא הכל אצלו הצגה, בפנים ריקבון, חיצונית, משהו, כסף סיגי מטופה על חרד, שפתיים דולקות ולב רע. עד עכשיו זה רק ההקדמה. גמרא, מדרש שמופיע פרשת השבוע שלנו.
פרשה א' אות י' ז', לא נקרא אותו בפנים כי אין לנו את הזמן. אמר רבי שמעון בן גמליאל, רבי שמעון בן גמליאל אומר, כל ימי הייתי משמש את אבא, ולא שימשתי אותו אחד ממאה ששימש את סב את אביו. במדרש שמופיע במדרש בראשית רבה פרק סמכי, במדרש רבה בפרשת השבוע שלנו כתוב אחרת. אמר רבי שמעון בן גמליאל, לא כיבד בריאה את אבותיו כמו אני את אבותיי. רבי שמעון בן גמליאל מעיד על עצמו, אין אחד בעולם שכיבד את אבא שלו כמו שאני כיבדתי. אין! כך אומר רבי שמעון בן גמליאל. ומצאתי שכיבד עשיו את אביו יותר ממני. אני בתור יהודי אין כמוני. אצל הגוי מסב כיבד יותר ממני. למה? הוא מסביר. אני הייתי חוזר הביתה מעבודה, לא משנה איזה בגד, חוזר מהישיבה, חוזר מאיפה שאני חוזר, יש לי בגד, אבא אומר לי, רבי שמעון בוא רגע, אני בא, נותן לו כל מה שהוא צריך. לא החלפתי חליפה, לא שיניתי את הפז, אותו דבר כמו שנכנסתי, ככה טיפלתי בו. היה מלוכלך, לא מלוכלך, לא הסתכלתי בכלל. עשיו אינו כן, אומר המדרש. עשיו היה בא הביתה, לפני שהוא נכנס לאבא שלו, החליף את החולצה, לקח את בגדי עשיו החמודות, אותה בגד שהוא לקח מנמרוד, הלביש אותו, כפתר אותו יפה, אבא שול מלחם הגעתי, בוא שמחתי רפס. אין כמו עשיו בכיבודיו. איפה זה בא לידי ביטוי? אני החלפתי בגדים, הוא החליף בגדים. אין כמו עשיו! הוא מתעטף בתליתו! הוא יודע לעשות הצגה, מתעטף יפה עם התלית ובא בפני אבא שלו, אבא, מה שלומך? רבי שמעון בן גמליאל לוקח את זה בהערצה עצומה, את ההתנהגות של רבי שמעון בן גמליאל. למה? כי בגלל שיצחק, ההתנהגות של עשיו. למה? כי יצחק אבינו כבר היה עיוור. הוא כבר עיוור! תבוא אליו עם טריקו, עם חליפה, עם שטריים, עם ספודיק, הוא בן כל לא רואה. אז מה אתה מלביש? שמה אתה מלביש? הוא בן כל לא רואה. תלביש, הוא לא רואה אותך, מה זה משנה? אתה יכול להגיד לו, אבא, איך החליפה שלי? הוא בן כל לא רואה. הוא אומר לך, רואים הכל שחור, הוא לא רואה שום דבר. אז מה אתה שואל, מה אתה מלביש? מה התשובה? אדם שמכבד מצווה, לא מעניין אותו רואים או לא רואים. מה זה משנה רואים? רואים זה נפקמין לבן אדם שלא מסתכל על, על חמידות המצווה. אדם שמכבד מצווה, הולך להתפלל מאירים. רואים או לא רואים, הוא מלביש את החליפה, מלביש את הגרס, מלביש את הכובע. רואים לא רואים, למה זה נפקמינה? הוא עומד לפני מצווה, מקיים מצוות מלך. אומר רבי שמעון בן גמליאל, אני מספר אחד בכיבוד אב. אין תחליף לכיבוד אב של איסוב. איסוב הוא שיא של כיבוד אב. רבוי סי, כולנו התרגשות מהמדרש הזה. אומר המדרש ומסכם את הדברים. אומר רב יודן, כיוון שבאו ישראל לעשות איתו מלחמה, הם מסובבים את צעיר, הראו הקדוש ברוך הוא למוישה אותו הר שקבורים בו האבות, הוא הראה לו את חברון, אמר לו משה, אמר להם, אמר הקדוש ברוך הוא, מוישה, אמור להם לישראל, אי אתם יכולים להזדבק לו, אל תתקרבו אל איסוף, אל הר צעיר. למה? עד עכשיו מתבקש לו שכר הכיבוד שכיבד את אלו שקבורים בהר הזה. רב לכם סוב את ההר הזה, אל תיגעו בהר הזה. למה עדיין לא הספקתי לשלם לעשיו מה שאני צריך לשלם לו על כיבוד אב? לא רק זה, הוא גם יחריב את בית המקדש. למה? כי הוא כיבד את אבא שלו. רבותיי, מה הולך כאן? מה הולך כאן? עשיו קיבל את אבא שלו, מחריב את בית המקדש. אני חושב שיש לי ביור, ואני חושב שזה רמוז בדברי הגאון מווילנה. בואו נלך וננסה להבין את הדברים. חז"ל קוראים לאיסוב כסף סיגי מצופה על חרס, שפתיים דולקות ולב רע. מה הפירוש של זה? כסף סיגי מצופה על חרס, חיצונית הוא בסדר, הריקבון הוא פנימי. זה איסוב. איסוב זה מלכות אדום, הוא חזיר. חזיר, הפנים שלו רקוב. החיצוניות שלו בסדר. הוא פושט את נפה ואומר, תראו, אני טהור. עשיו הוא כסף סיגי מצופה על חרס, מבחוץ הוא נראה יפה, בפנים הוא רקוב.
ושפתיים דולקות, אבל לב רע, הריקבון הוא פנימי, חיצוני, הכל בסדר. אומר הגאון מווילנה, יופי ציפורנון של ראשונים, מקרייסו של אחרונים. אומר הגאון מווילנה, מה זה ציפורנון של ראשונים? בית ראשון נחרד בגלל אבוי דזורה, גילוי הרע ושפיכוס דומים. שם הקרס הייתה בסדר, הריקבון היה בציפורניים. אצלהם הציפורניים פסולות, הם לא מפריסי פרסה. מה הם מעלה גרה? מעלה גרה זה אומר שהפנימיות שלהם בסדר. מה לא בסדר? החיצוניות לא בסדר. בית ראשון אומרת הגמרא נחרב בגלל אבוי דזורה, גילוי הרע ושפיכוס דומים, אבל הפנימיות שלהם הייתה טובה, בפנים הם היו בסדר, הם נגררו לאבוי דזורה. איך אומר רבשי למנשה? מאחר דחכימתו כולי היי, איך אתם הולכים לעבוד אבוי דזורה? מה זה חכימתו? אומר לו מנשה לרבשי, אנחנו לא הזזנו את היד לבצוע את הלחם בלי לחשוב איך שהקדוש ברוך הוא נחת רוח. איך זה מסתדר נחת רוח לבורא ואבוי דזורה? התשובה היא, בפנים הם היו טובים, היצר אורי היה מבחוץ. הגלות שלהם היא גלות של גמל, חזיר וארנבת. הגמל, חזיר וארנבת, הפנימיות שלהם טובה, החיצוניות שלהם רקובה. בדור שני אומרת הגמרא, יופי ציפורנו של ראשונים, מקרייסו של אחרונים. החזיר, הקרס שלו רקובה, החיצוניות שלו יפה. עשיו מתעטף בטליתו ויושב בגן עדן. ריבונו של עולם, אני יפה מבחוץ, מתעטף בטלית, אני יושב עם הצדיקים. תופס אותו הקדוש ברוך הוא, גורר אותה החוצה, אומר עוף מפה. בגן עדן לא יושבים שחקנים, שחקנים לא יושבים בגן עדן. אלה שמבחוץ יפה ובפנים רקובים, החוצה מכאן. כאן יושבים אשתם יושב אוהלים, פי וליבו שווה. שחקנים החוצה, אין לך מה לחפש פה. כסף סיגי מצופה על חרס, לב מדבר, פה מדבר גדולות ולב רע, לך מפה, אין לך מה לחפש פה. זה היסוד של עשיו. רבותיי, אם זה היסוד של עשיו, כמו שאומר הגאון מווילנה בקול אליהו על גמרא במסכת יומא, נוכל עכשיו להבין טוב מאוד. בדור שהיו אנשים שמבחוץ היו נראים יפה, לומדי תורה, עושי מצוות וגמילות חסדים, חיצונית הכל היה יפה, בפנים היה הכל רקוב. הדור הזה יגלה לאדום, לחזיר, שמבחוץ הוא יפה, מבפנים הוא רקוב. אומר הקדוש ברוך הוא לעשיו, אתה כיבדת את אבא שלך. איך היה הכיבודיו? הכיבודיו היה חיצוני ופנימי רקוב. מאיפה אנחנו יודעים שהיה פנימי רקוב? אני רוצה להקריא לכם מדרש על עשיו. לא תאמינו מה כתוב במדרש. אומר המדרש, נקרא את המדרש בפנים, מופיע בראשית רבה פרשה עין, היי עוטט. ינקב הובינו מבקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אל תיתן השם מהוויי רשע, זה ממו אל תפק. אומר לפונוב ריבוני לומים, אל תיתן לעשיו מחשבות ליבו. מה מחשבות ליבו של עשיו? אומר המדרש, ויאמר עשיו בליבו, אומר עשיו בליבו, קין הרג את אבל ולא עשה איתו המקום כלום. קדוש ברוך הוא לא הניש אותו, הוא לא הרג אותו. אם הוא הרג, צריכים להרוג אותו, הוא לא הרג אותו. בסוף שהוליד בני וירשו את העולם, אני אהרוג את יצחק אבי תחילה ואחר כך אהרוג את יעקב והרש את העולם לבד. זהו שנאמר, יקרבו ימי אבל אבי, אמר עשיו, אני אקרב את ימי האבל של אבא, אני ארצח אותו, ואז אחרי שאני ארצח אותו, אני אלך להרוג את יעקב. ולא הספיק הקדוש ברוך הוא ביודוי, לכך נאמר, אל תיתן השם מהוויי רשע. ראיתם פעם כיבוד אב האם? ראיתם כיבוד אב? הוא מלביש חליפה בשביל אבא שלו, חליפה יפה, אבל אם זה מפריע לו בפרויקט, הוא מוכן להרוג את אבא שלו רק כדי להתקדם לתוכניות. איך זה מסתדר עם כיבוד אב? איפה זה ואיפה כיבוד אב? אומרת לנו המדרש, כסף סיגי מצופה על חרס.
מבחוץ הכל יפה, מבפנים הכל רקוב. לשון מדברת גדולות, איך מעשרים תבן, איך מעשרים מלח, יפה הוא מדבר, ולב רקוב, זה איסוב. כשהחטא של בית שני היה, עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילוס חסודים, מבחוץ הכל יפה, מבפנים הכל רקוב, סינס חינום לא יודעים, הכל נראה בפה, עושים גמילות חסדים. אם עושים גמילות חסדים, איך זה מסתדר עם סינס חינום? זו שאלה כבר שכתובה כמדומני, אם אני לא טועה ראיתי את זה פעם בחידוש הערים. אומר החידושי הערים, חסידה, למה ניקרו שמוי חסידו? כי היא עושה חסד עם חברותיה. שאל האדמור, אם היא עושה חסד, אז למה זה עוף טהור? כי היא עושה חסד עם חברותיה. אה? כן, עוף טמא, למה עוף טמא? כי היא עושה חסד רק עם החברים שלו. אחד שעושה חסד עם החברים שלו, הוא יכול ללכת לקואופרטיב דן, שם יש חברים. בקואופרטיב דן ואגד, שם יש חברים. בחסד אין מושג של חברים. בחסד כל מי שבא, הוא נותן לו הלוואה. אין הבדל אם הוא חסיד או ליטאי או ספרדי או תימני, זה לא משנה. חסד זה רק למישהו שהוא שייך לאנש. אם אתה עושה רק לאנש, אז זה נקרא סינס חינום. זה חסד עם חברוי סהו. זה נקרא איסב יבוא ויחריב את בית המקדש. אתה יודע למה איסב? בשכר כיבוד אב של איסוב ניתן לו רשות להחריב בית המקדש, אומר בעל הטורים. למה? כי באותו שיטה שהיה איסוב בחיצוניות שלו היה נראה בסדר, אבל הפנימיות רקובה, הוא קיבל כוח להחריב את בית המקדש השני, אומר הרב דסלר. כמו שאתה גולה באותו מקום שאתה גולה, שם תחפש את החטא. אם מצאת את החטא של עשיו, עכשיו תבין למה ירדת לשם. מבחוץ היו נראים טוב, אומרת הגמרא. היה תורה, מצוות, מילות חסדים, אבל בפנים רקוב סינס חינום. סינת חינם, ריקבון פנימי, אומרת הגמרא. טובה ציפורנם של ראשונים, יותר טוב הדורות הראשונים של עבודה זרה, גילוי שפיכות דמים, אבל הפנים שלו בסדר. הוא לקח חליפה ארוכה, גלימה ארוכה, כדי להתעקע, כדי לא ללכת לעבוד אבוי דזורי. אבל מה הוא יכול לעשות? היצר אורי משך אותו. הוא ניסה לבלום את עצמו. הוא חושב כל רגע מאיפה בוצים את הלחם, איפה יהיה קידוש שם שמיים. יש יצר אורי, אבל הלב שלו, הפנימיות שלו טובה. זה היסוד. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בעזרת השם. להבין שאם 1940 שנה עדיין לא נבנה, אנחנו עדיין סובלים מחטא שנקרא חיצוניות. חיצוניות! החיצוניות אוחזת בנו. כמה אנשים הם באמץ? כמה אנשים הם באמץ, או עבדי השם? פנימי, פנימה, בלי סינס חינום, לכולם. בלי תשבוב נולד הסינס חינום, אומר רק ליוקו. בלילה הזה נוכל לתקן את עצמנו. נוכל לבחון את עצמנו. אם חס וחלילה לא ייבנה הבית עד יום שני בערב, נצטרך לשבת שוב לקונן על החורבן. אני חושב שכמעט בכל שנה אני חוזר על זה פעם אחר פעם, אבל מה לעשות? כל שנה אנחנו גם חוזרים על הקינות. חוזרים על הקינות, אז נחזור גם על זה. ישנו מדרש שמופיע בשיר השירים. כתוב במדרש שפעם היו זוג שהיו נשואים 10 שנים, לא היה להם ילדים. הלכו לרבי שמעון בר יוחאי, אמרו לו, רוצים להתגרש. אמר להם, אין בעיה, תתגרשו. מותר לכם על פי ההלכה להתגרש. אבל אני מבקש ממכם, כמו שהתחתנתם בשמחה, תתגרשו בשמחה. אותו אולם, אותו תזמורת, אותו שעה. במקום בשבע חופה, בשבע גט. אותו דבר. אותם אנשים, אותו צלם, הכל שיהיה אותו דבר. כך אמר הרב, ככה עושים. מתגרשים, אחרי הגט, משקים את החתן לשעבר, משקים אותו יין, והוא שותה לשוחרה. הולך הביתה, לפני שהוא הולך הביתה, אומר לאשתו לשעבר, אני הבאתי את כל מה שהבאתי, הכל שלי, הבית שלי, הדירה שלי, הכל שלי, את לא הבאת שום דבר. ההורים שלך היו עניים, ההורים שלי עשירים, אני הבאתי את הכל. אבל היות ואנחנו מתגרשים באווירה טובה, לכי הביתה, איזה חפץ יפה שאת רואה בבית, מזכרת, את יכולה, את רוצה לקחת גובלן, יכולה לקחת גובלן, את רוצה, מה שאת רוצה, תקחי הביתה. בסדר, שמע את זה, הוא הלך הביתה, נרדם, ישן שנת ישרים, אחרי שתה כל כך הרבה יין, השתכר, שוכב במיטה, מביאה 4 סבלים, אומרת להם, חבר'ה, תרימו את המיטה שלו.
ולקחת את זה לבית של ההורים שלי. ארבע חבר'ה מרימים אותו ככה למיטה, ומנענעים אותו בדרך, ככל שמנענעים הוא יושן יותר עמוק. מביאים אותו לבית של חותנו, שמים אותו במרכז הסלון, והוא יושן! בבוקר הוא מתעורר, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. מסתכל סביב, הנה, התמונות של החותן שלי, איפה הגעתי? רק אתמול התגרשתי שוב פעם תמונות שלו על הקיר. מאיפה הגעתי? איפה אני? פתאום אשתו שומעת לו, מה אתה צועק? אומר, מה אתה צועק? גם את פה! אתמול התגרשנו, מה את עושה פה? לא נכון? אתה זוכר לפני שהלכת לישון, אמרת לי שאם יש משהו בבית יפה, אני רוצה לקחת, אני יכולה לקחת? אמר לה, נכון. חיפשתי בבית ולא מצאתי שום דבר חוץ ממך. אתה הדבר הכי טוב בבית, אז לקחתי אותך. חזרו לרבי שמעון בר יוחאי. בירך אותם רבי שמעון בר יוחאי ונפקדו. הם התחתנו מחדש ונפקדו, אומר המדרש. ומה אם אישה אומרת לבעלה? אין לי שום דבר בעולם חוץ ממך. הקדוש ברוך הוא פוקד אותם. אם אנחנו נשב בלילה ונקונן על החורבן, ונגיד ריבונו של עולם, אין לנו שום דבר חוץ מבית מקדש שלך. כואב לנו שאין לך בית. אנחנו גרים ויושנים ויושבים. יש לנו כיסא לשבת. לקדוש ברוך הוא אין כיסא. כך אומר החופץ חיים. אין לו כיסא על מה לשבת. כל זמן שהמלאק בעולם אין לו כיסא. אנחנו יושנים טוב. אין לנו בעיה של שינה. לקדוש ברוך הוא אין בית איפה לגור כאן. אם זה תהיה התפילה שלנו, והתפילה תהיה באמת לא חיצונית, נוריד דמעה כדי לקיים בתשכם או בדמעות שליש. יאכילו אותנו לחם דמעה כדי להשלים את אותן דמעות של עשיו. אם נעשה את זה, נזכה בעזרת השם, בטוח, עוד השתה, לשמוע קול שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.